בדרכו אל הגליל, הלורד בלפור ביקר בנצרת והשקיף על הנוף הקסום של עמק ישראל. דגלי אנגליה, דגלי כחול לבן ודגלי ארצות הברית הונפו לכבוד האורח הרם. אנשים רבים מכל יישובי העמק הצטופפו לצד הדרך. רוכבים בדואים מעמק בית שען יצאו על סוסיהם לקראת בלפור המבקר בבלפוריה. המושב הוקם 3 שנים קודם לכן, במלאת 5 שנים להצהרה המפורסמת. בלפור ירד מרכבו והתקבל בשער הכבוד על ידי מתיישבי העמק שהגיעו בהמוניהם לקבל את פניו בתרועות שמחה ובקריאות הידד. מר פסמן, ממייסדי המושבה, ברך בשם אגודת קהילת ציון. הרב הראשי של יפו ותל אביב, הרב בן ציון מאיר חי וזיאל, ברך את הלורד בבוא למושבה הנקראת על שמו. פלוגת רוכבים נושאי דגלי כחול לבן ליוותה את האורח עד לסוכה שבה נערכה קבלת הפנים. במשלחת הציונית שהגיעה לבלפוריה השתתפו חיים ויצמן, יצחק בן צבי, דוקטור יעקב טון, צ'רנוביץ', הרצפלד, קולונל פטרסון ואורחים רבים שהגיעו מחול. בלפור סעד בבית משפחת סלצקי והביע את התפעלותו מיופייה של המושבה הצעירה ואת התפעמותו מההוקרה לזכה. תשואות חן-חן לכם בעד ההזמנה וקבלת הפנים שערכתם לכבודנו, כך אמר.